לאט אז נהרגו יותר מ-160 אנשים שבחלקם הגדול גם ילדים. באנו להדליק כנרות למען הנשמות של הנרצחים. לא רוצים עוד מלחמה, מספיק. מספיק להרוג אנשים בעזה, להפסיק את המצור על עזה מיידית. כאן ביפו ושמה בעזה, אנחנו עם אחד, אנחנו פלסטינים, ואנחנו מאוד מרגישים את הכאב שלהם ואת היסורים שלהם. במסר לממשלה הישראלית הפשיסטית, גם לא מעט ישראלים חושבים כמונו ורוצים שלום ונלחמים ונאבקים נגד הכיבוש ונגד מלחמות ולמען שלום, שלום אמיתי וצודק. אחרי הפסקת האש, הטרגדיה עדיין ממשיכה והחיים עדיין לא חזרו לשגרה, עדיין חיים מכובדים, עדיין לא מתנהלים בעזה אחרי המלחמה. זהו, די למלחמה ודי לכיבוש.